סוף השואה הוא מצטרף לרעיון הציוני ברגע שהוא יכול להיחלץ ממלטאות הכובש הנאצי, הצורר הנאצי וההונגרים האנטישמים שבמקום. הוא עובר את סוף המלחמה, הוא לא מגיע למחנות ההשמדה, למזלו, אלא נמלט ונמצא בידיים של משפחות אומנה גויות, ואז בסוף המלחמה הוא מצטרף לחוגים הציוניים ומכין עצמו כבר כהכשרה לקיבוץ. הוא עולה לארץ ומגיע לנגבה. אני אומר נגבה מכיוון ששם הדרכנו ועברנו גם כן חלק מהדברים, ובעצם יש המון צמתים בארץ, ועמית אוהב את זה. איפה הוא, עמית? איפה הם? שההיסטוריה זורמת דרך כמה צמתים, לא מאות, עשרות, היסטוריה באזור נתון מסוים, והמון מפגשים יזכירו את השם רחובות, נגבה ששמנו עליהם דגש, ומקומות אחרים. ומנגבה הוא מגיע לקיבוץ יחד עם גרעין נחל, הוא מתגייס לנחל, הוא מיד מתבלט כאישיות דומיננטית, תורמת, מעורבת ואכפתית, ולכן הוא נשלח לקורס קצינים מתוך הגרעין שלו שיושב כבר בדבירה, והוא חוזר ונהיה מעין מוכתר של הקיבוץ, מין מאז כזה שאחראי בעיקר על היחסים. אנחנו מדברים על שנות ה-50, הקיבוץ נוסד ב-51, האזור הזה הוא אזור פרוץ, הגבול עובר כאן ממש כשני קילומטר ממזרח לנו, הקו הירוק עם ירדן, מעברו יושבים פליטים שהוצאו וגורשו ב-48 מהאזור הזה, מקורות המים שלהם מצויים באזור הזה, השטחים שלהם מצויים באזור הזה, הפרנסה שלהם מצויה באזור הזה, הם לא חושבים לוותר על זה. קו ירוק הוא דבר דמיוני, בשטח לא רואים כלום, אין מיקוש, אין גדרות, אין סימונים. ולכן? דביר, תרים את היד, זה הדביר ללב שישמור לנו על המכוניות היום, בסדר? רק דביר, לא פחות. אתה דביר או דבירה? דביר. כי באזור הזה אסור להגיד דביר, רק דבירה. ועדת השמות שולחת מיד מכתבים. ואז הוא הופך להיות מוכתר, ואחראי על היחסים עם הבדואים, אותם אנשים שמתניידים משני צידי הגבול כל הזמן, וככה הוא גם מוצא את מותו. באחד הלילות מתקיימת כאן איזושהי פעולה, יש כמה גרסאות על מותו, אני מחזיק את הגרסה הרשמית, הדף של אתר יזכור של משרד הביטחון, זה מה שהמשפחה דאגה לכתוב והכניסה לאתר, והם אומרים שביום חזיים בניסן תשט"ז, 8 באפריל 56, בשעת מילוי תפקידו כמאז, כן? נפל בפעולת ביעור קיני פידאיון בסביבת קיבוצו, והובא למנוחות עולמים בבית הקברות שבקיבוץ, הניח אישה וילד. והנה התמונה הקטנה, אתם בטח לא תראו הרבה, מי שירצה יוכל לראות אותו בצעירותו, בן 23 כמו שאמרנו בנופלו. זהו, זה מה שיש לנו לומר עליו. העניין הפדאיון לא נרחיב אותו כאן, אבל זה היה עניין אופייני בכל קווי הגבול בארץ. על ענייני הגבולות נדבר במקום אחר. זה היה קשור לפעולות ה-101 בתקופה ההיא? לא, זה 56, זה כבר אחרי 101, זה כבר צנחנים, זה כבר כמעט מבצע סיני, אבל זה היה קשור לכל מיני, בעיקר לעניין הצנחנים, בעיקר החזיקו את הביטחון לאורך הקו הירוק מול ירדן. איך, צבי שמיר? צהל הוא במהלך התנגשות. אז אם אבישי רוצה להוסיף מילה, אז יש גרסה של אנשי להב שאומרת שזה היה במהלך פעולה צהלית, כאשר אנשי הקיבוץ גם שלחו, הם היו נחל, אז הם היו סוג של מגויסים. נניח ברמת הגמר לפחות, הגנה מרחבית, ולכן הם שילבו כוחות עם צה"ל כאן במערבים לפדאיונים שהטרידו אותם כל הזמן. אז זה לא הייתה התנגשות. אז יש גרסה, אביש, נגיד כאן, נזוז מכאן, יש גרסה שאומרת שהוא נפל באש כוחותינו, שאנשי צה"ל ששכבו כאן בטעות, שכבו כאן בחורבה הזאת במקום להיות קצת קדימה, לא הבינו מי האנשים המתקרבים אליהם מן הקיבוץ, מדבירה, וירו בהם, והוא נפגע. המשפחה לא אומרת את זה, המשפחה אומרת נפל במילוי תפקידו בהגדרה של משרד הביטחון. כן. עכשיו, מבחינת האנדרטה עצמה, זו האנדרטה שהחברי קיבוץ הקימו, לא משרד הביטחון, היא המקורית, היא עברה שיפוץ אבל לחדש את הצבע, אבל היא שוב מתנחלשת. הרעיון הוא לעשות איזשהו היקף של אבנים, להקרין פשטות. והבנתי שכאן משולבים, אני כרגע לא רואה את זה, לפי משרד הביטחון משולבים כאן כלי רובה.
ובין תרמילים, בתוך המסביב לאנדרטה, אני לא רואה. בכל זאת הבדו ינקחו אותם. בתוך הבטון, כן, אבל אתה רואה משהו? לא רואים מתכת. מעל, מעל. זה העליונה. זה, כן, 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 הנה, הנה. זה מהטבע. זה שור. אני לא רואה את זה. טוב, יאללה. עכשיו על שמו הנציחו את שמיר. דרך אגב, שם משפחתו... הנה, הנה, תרמילים. יש תרמילים? איפה? אחד, שניים, שלושה. זה המומחיות של אבישי, למצוא דברים ארכיאולוגיים, מודרניים בארכיאולוגיה. מי שרוצה לראות שיתקרב, יש פה שורה של תרמילי רי. יכול להיות שהם אפילו מהפעולה, שרצו אותם כאן. ארבעה תרמילים בקליה. לא, ארבעה תרמילים. ובכן, השם הקודם שלו הוא שווייצר, צבי שווייצר, שבארץ הוא החליף את שמו לשמיר. אנחנו מתחת למאגר מה? ומקום שני שהנציחו אותו, חוץ מהאבן הזאת, הוא נצח בבאר הסמוכה. שקרויה עכשיו על שמו, ואנחנו ניגש עכשיו אליה, ומכאן אבישי לוקח את הקטע הארכיאולוגי עד שנעבור על... אפשר להגיע אליהם, ויש פה בסביבה הרבה בארות כאלה. הבארות האלה עם עוד תנאים... תנאים איזה גביר, קרקע, תנאים של דרכים ארציות וכאלה, גרמו לאזור הזה להיות מיושב בתקופות העתיקות בצורה מאוד אינטנסיבית. ואת זה אנחנו נראה בהמשך. זאת באר שבעצם הזינה את, את הכפר שישב בחורבת זעק, ולא תמיד הוא ישב פה, בהמשך נראה. 7-3. היו פה בצד השני, בצד הדרומי של הגבעה, עוד באר אחת לפחות. יש פה עוד באר יותר צפונה. האזור מלא בארות, אנחנו נתקל בעוד כמה כאלה, הבארות הן מאוד עתיקות. אני לא יודע מתי הדיפון הנוכחי הזה נעשה. המסלמים אומרים עם עומר. אה? לא חשוב, אל תתפסו אותי. בעיקרון הבאר היא מאוד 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 עתיקה. אנחנו נגיע בהמשך לבאר אחרת. שהבריטים בזמנו טיפלו בה ויצקו עליה גג בטון, ולמזלנו הטוב, הבאר הזאת נשארה פתוחה, לא, אותה לא שיפצו ככה, ואנחנו יכולים ליהנות ולראות את היופי המדהים הזה של הבנייה, לא תמיד מזדמן לנו לראות. המים האלה, מים קצת מלוחים, לא טובים לשתייה לבני אדם, אבל בהמות שותות אותם בלי בעיה. שקיבוץ להב עלה על הקרקע בשנות ה-50 הראשונות, הוא החזיק פה, כמו שאני רואה גם היום, אני לא יודע אם זה של הקיבוץ, אבל יש פה, החזיק עדר בקר פה, שהיה רואה בשטחים הפתוחים פה מצפון לנו, כנראה גם מדרום, ובערב היו מרכזים את הבקר לכאן, לאיזה מכלאה, אפילו למעלה, בהתחלה אפילו למעלה בתוך החורבה עצמה. והבאר הזאת שימשה להשקיית הבקר, ולצורך זה הם היו התקינו את המתקן היפה הזה. מהזרוע הזאת היו משלשלים משאבה חשמלית, שהייתה יושבת על מצוף ושואבת מים החוצה לפרות. טוב, אנחנו... למה לא עצמו את ה... יש כאן באר סוד? לא יודע למה, זאת הבאר שהבריטים לא טיפלו בה. למה לא? מה? למה לא תהיה חוץ? תהיה חוץ? לא צריך, זה לא באר. אתה מדבר על תהיה בין העבדים? כן. אין צורך. זה לא בור מים, זה באר. שאתה אומר, שופע כל הזמן. זה מי תאום. הוא לא מתמלא. הבנתי, הבנתי. פשוט, התמודות יכולות להיות בגובה של מי התאום. אין להפך. הוא היה אטום מי תאום. לא, אתה אומר מה, כמה זה בקפנות? בקפנות, בסדר. זה באר, זה לא בור, שימו לב. בור צריך לאטום, באר לא צריך לאטום. באר בשדה. חשבתי שאתה מדבר על הגג. הגג אמרתי, הגגות בטון עשו הבריטים. זה בור. זו באר. זאת באר. בארות חופרים ובורות... גם חוצבים. אומר הנביא ירמיהו. זה מי תהום. אנחנו
ליד בית השייח של חרבת זעק, בערבית גם כן כתבו אותו זעק, ופה השם, השם של החרבה, השם המודרני. בית השייח זה המבנה היחיד שנשאר מהכפר הערבי שהיה פה עד, 40, עד המלחמת, מלחמת השחרור, 48, למעשה תחילת 49 כבר. בתום המלחמה נשארו פה שני מבנים, בית השייח שהיו לו שלושה חדרים, היום נשארו ממנו שניים, והיה עוד מבנה אחד בין חדר אחד, שהיום כבר לא קיים, כי באיזשהו שלב צהל התאמן עליו להוריד בתים, לפוצץ בתים משהו, אז הוא איננו. סיפרתי על העדר של קיבוץ להב, אז חלק מהעדר היו משכנים אותו פה בבית בלילות, בבית הזה, והבוקרים, הרועים של העדר היו ישנים בבניין השני שכבר איננו, והם מעידים שהמגורים פה היו הרבה יותר טובים ונוחים מאשר בקיבוץ עצמו, ששכן קצת דרומה לנו על, בשיפולי תל חליל. עכשיו, אנחנו... מגורים לבהמות או לבני אדם? היו נוחים יותר פה? העדות היא של בני אדם. בהמות אני לא יודע אם היו מבסוטים. חרבת זעק, אנחנו נמצאים עכשיו על הגבעה, פחות או יותר במרכז הכפר. נקודה די גבוהה, למרות שיש נקודה עוד יותר גבוהה שנהיה, זה לא שיא הגבעה. ההתיישבות בחורבת זעק, למעשה, פה, בנקודה הזאת, בדיוק איפה שאנחנו נמצאים, התחילה רק בתקופה הרומית, במאה השנייה לספירה. נמשכה פה רצוף גם לתקופה הביזנטית. אחרי התקופה הביזנטית, הכפר הזה ננטש, נהרס, מלבד רועים מזדמנים ו... בדואים שעוברים פה בסביבה, למעשה לא התגוררו פה. רק לקראת המאה ה-19 התחילה פה ירידה של כפריים מדורה, שנמצאת על ההר פה ממולנו במזרח. אנשים שבאו לאבד פה אדמות, אריסים של אפנדים שהשתלטו פה על אדמות, התחילו פה לגור בתחילה במערות, ראינו כמה מערות יש פה בסביבה, ו... פה ושם התחילו לבנות בתים, ובסופו של דבר לקראת מלחמת העצמאות כבר היה פה כפר בנוי שאלה השרידים שלו. כאמור, מהכפר הבנוי נשאר רק הבניין הזה. אבל ההתיישבות בחורבת זעק למעשה התחילה הרבה הרבה קודם, כבר בתקופת הברונזה המאוחרת. היה כפר על הגבעה ממערב לנו, תסתפנו את הראש, כיוון הזה, אתם רואים את הגבעה הקרחת. שם היה יישוב כבר בתקופת הברונזה המאוחרת, לאחר מכן בתקופת הברזל. יש עדויות על הגבעה ברמות סקר. והדבר הכי מעניין אותנו כרגע, שבית הקברות של היישוב בתקופות האלה של הברונזה המאוחרת והברזל נמצא פה לא רחוק מאיתנו, ואנחנו נעבור בו בהמשך, נראה את בית הקברות הזה. מה זה הטרסה הזאת? לא יודע להגיד לך בדיוק, טרסות, יכול להיות פה טרסות... לא נראה כמו טרסות. לא. זה קירות שיכולות להיות... גבול בין שטחים? בדיוק, קירות שמסמנים גבולות בין טריטוריות של אנשים. אני לא יודע בדיוק להגיד לך מה כל קיר. בקיצור, אנחנו עכשיו נתרכז פה. במאה השנייה לספירה התיישבו פה, זאת אומרת, אחרי תקופה ארוכה שלא היה פה יישוב. הגיעו הנה מתיישבים חדשים, כמו שאמרתי, בתקופה הרומית. יש להניח שהיו יהודים. התיישבו פה בלי להתחשב בבית הקברות, שכנראה כבר לא היה לו שריד על פני הקרקע, אף אחד לא ידע ממנו, לא ראו אותו, הקברים היו מחוסים, סתומים.
והם התיישבו פה. עכשיו, הכפר זעק, הזכרתי את המערות בדרך שעלינו, זה כפר מאוד אופייני לכפרים בשפלת יהודה הדרומית. אנחנו ראינו את זה כבר בטיולים קודמים, אנחנו נראה את זה היום בעוד מקום. המסלה פה הוא מסלה של, של קרטון, סלע יחסית רך, קל לחציבה. מעל הקרטון מתפתח נארי. נארי זה סלע קשה, זה שאנחנו דורכים עליו פה, הסלעים המחשופי סלע שאנחנו רואים, זה נארי שהתפתח על הקרטון, שכבה לא עבה, שאם אתה חוצב מתחתיה, מרוקן את הקרטון, אז שכבת נארי נשארת כתקרה יציבה וחזקה ומחזיקה את, את גג המערה כאילו. זה אנחנו רואים בהרבה מקומות. מה שקורה פה, יש פה מערות שחלקן טבעיות, רובן, רובן התחילו כטבעיות והמשיכו אחרי תוספת חציבה ושיפורים, הגדילו את החללים, בנו קירות לחסום את הפתח כמו שצריך, לעשות דלת במקום פתח רחב. מאפיין מאוד את הכפרים האלה, המערות מגורים האלה. לכל אחד, לכל תושב פה הייתה מערה כזאת. חלקם גרו במערות, חלקם החזיקו במערות את, את המקנה, השתמשו בהם בוא נגיד למלאכה, לתעשייה קלה, אולי אפילו לבישול, כן? במקום לבשל בתוך הבית, משלים במערה. חלק גדול מהם היה גם בית, מבנה בנוי מעל המערה. זהו, מה עוד? גדרה מסביב תמיד, שתוחם. כן, כל אחד בנה קיר גדר כזה מסביב, כל אחד תחם את, את החצר שלו. הנה, אנחנו פה עומדים, תסתכלו, יש פה מערה, הכניסה שלה פה מצד ימין מוקפת באבנים. הבור השני פה זה כנראה איזושהי התמוטטות, אני לא בטוח שהוא היה... יש פה גם מחילת מסתור, אפשר להציץ פנימה, אבל אנחנו הולכים למערת בית הבד, שהיא פחות או יותר אותו דבר, אנחנו נראה את אותם דברים שם, אז לא כדאי להיכנס. למה זעק? יש איזשהו הוראה? השם הערבי נקרא זעק. ככה כתוב במפה של הסקר הבריטי, Z-A-K. זה באנגלית. זה כתוב באנגלית. זה בא אחרי הערבי. השאלה מה המוצא, מה אמרו מקור שלה. זה השם הערבי של החורבה. אין זיהוי של איזה יישוב שמוזכר במקורותינו, שאומר שפה זה היישוב זעק, היה בימי התנחלות או משהו. לקחו, מה שכן אפשר להשתמש באותיות של זעק, זין עין קוף, לשנות קצת הסדר ומקבלים את השורש עזוק, שזה ויעזקהו ויסקלהו, סיכול אבנים, שם נרדף לסיכול, מכיוון שפה יש צורך בהכשרת הקרקע לסכל הרבה אבנים. אז בסדר, זה קצת פירוש מאולץ, אבל כן, אבל בסדר, לא מזיק. נמשיך לכיוון מערת בית הבד. בדרך אני מקווה לעבור, יש פה בניין עם קשתות אבן שיחזיקו את הגג. רוב הבתים פה כנראה היו עם גגות קלים שיושבים על קורות עץ, אבל פה יש כמה בתים, אחד או שניים, שנשמרו בהם קשתות אבן, ולדעתי אלה בתים מהתקופה הביזנטית דווקא. נראה אותם ונמשיך למערת בית הבד. זאת מערת בית הבד. ולמה בית הבד? אם תסתכלו, מי שרואה פה מול הפתח, בצד השני, יש אבן עגולה, אבן שהיא בסיס של מפרחה. מפרחה זה אותו מתקן
עליו שברו את הזיתים ושחטו מהם את השמן. על האבן הזאת היו מפזרים את הזיתים, ואבן גולל כמו זאת שאנחנו ראינו ליד הבור מים שם בהתחלה, שאמרתי איזה אבן יפה, אבן גולל מהסוג הזה הייתה מסתובבת מעל ומועכת את הזיתים. הכוח המניע של האבן היה בדרך כלל חמור או אישה, אחד מהשניים, אם לא עבדו קשה. או אישה. אנשים חזקות, כל הכבוד. בקיצור, אחרי השלב של ריסוק הזיתים היו מכניסים אותם, בטח כולם מכירים את זה, בקיצור, היו מכניסים את הזיתים לסלי קש כאלה, עגולים ושטוחים, שנקראים הקלים. את הקלים היו שמים זה על גבי זה לגובה של, אני יודע, מטר או משהו. ופה מתחיל תהליך הסחיטה, מתחילים פשוט ללחוץ עליהם מלמעלה, לוחצים, וכל טיפת שמן שיש, שהצוחה בזיתים, נסחטת החוצה. השמן מתחת למכבש, עוד מעט אני אדבר על המכבש שכבש אותם, היה נאסף באיזה שקע חצוב בדרך כלל בסלע, משם היו מעבירים אותו להמשך הטיפול, לניקוי, לזיקוק ולשימוש. המכבש, אנחנו למתקן ליצור שמן, אנחנו קוראים בית בד. ולמה בית בד? בד זה ענף. המכבשים היו פעם עשויים כולם עם קורת עץ גדולה שיצרה מנוף, ועל הקורה בצד אחד הייתה מעוגנת בקיר נגיד, בצד השני היו תולים משקולות, והזיתים היו באיזשהו מקום מתחת לקורה הזאת, נלחצים לאט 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 עד שנגמרת הסחיטה. תקופה מאוחרת יותר הכניסו לטכניקה את הבורג, ויצרו מכבשי בורג. שתי אבנים ניצבות משני צידי המכבש, יש שקוראים להם ניצבי שפילת יהודה, יש שקוראים להם בתולות בית הבד, אבל בקיצור, אחד מהם שרד פה, והוא פה מונח ליד האבן המפריחה. אבל אפשר בורג סתמו את זה. בקיצור, אפשר עמוד של הבורג סתמו את זה. בין שני האבנים האלה היו מכניסים את האקלים, על גביהם היה מותקן בורג, מעוגן לאבנים עצמם. כשסוגרים את הבורג, מפעילים לחץ על הזיתים. ומי שהיה בסוסיה, יש שם בית בד כזה משוחזר, בנה אותו ישו, מי שמכיר. אותו האיש. כן. ארכיאולוג, לא... ישו דרי. והוא פשוט עובד. אפשר לשחות איתו. העיקרון אומר לוחצים עם הבורג עד שהאבנים מתרוממות מהקרקע, ואז הן יורדות בכוח הכבידה וממשיכות את תהליך הסחיטה. זאת אומרת, השני ניצבים מנותקים למעשה, והם מהווים חלק מהלחץ, המשקל שלהם גם מהווה חלק מהלחץ על הזיתים. לא אפרט עכשיו, אם מישהו ירצה בפרטי אני אסביר לו יותר. אז זה לגבי בית הבד. אנחנו בהמשך אולי נראה גם איזה גת גדולה שיש פה. מה הדברים אומרים? שהיה פה גם גידול זיתים וגם גידול גפנים, יישוב חקלאי. ואם אנחנו מסתכלים שנצא פה צפונה, למשל, נראה עמק רחב ידיים שמן הסתם שימש לגידול תבואות. פשוט זה... זאת אומרת, מי שיודע קצת חקלאות, זה ישר זוכר לכיוון הזה. זאת אומרת, יישובים חקלאיים, יצרו פה כנראה הרבה תוצרת, התקיימו יפה מאוד.
כמו שאמרתי, היישוב פה התחיל במאה השנייה לספירה, פחות או יותר אחרי המרד הגדול. אז התחילה פריחה אדירה של יישובי שפלת יהודה. אנשים עזבו את ההר, ירדו לפה, בנו יישובים על כל מרחקים מאוד קצרים בין אחד לשני, טווח של קילומטר וחצי שניים, על כל הר יש פה כזה יישוב. בדרך כלל מאוד דומה ליישוב שאנחנו רואים, יישוב מערות, עם יישובים חקלאיים, וכל יישוב כזה הם מוצאים מתקני בית בד וגתות. ואופייני מאוד, הייתה תקופה מאוד, פריחה מאוד גדולה של התיישבות יהודית פה, עד שהגיע מרד בר כוכבא. ומרד בר כוכבא, לקראת המרד התחילו פה הכנות רציניות של התקנת מערכות מסתור. כבר דנו בנושא הזה לפחות בסיור של חורבת נקיק, זכלנו באחת כזאת, אני לא ארחיב את הדיבור. מה שכן, פה בחורבת זה כמו ברוב החורבות יש מערכות מסתור. יש פה מערכות מסתור מתקופת מרד בר כוכבא, ואחת מהידועות מהן נמצאת פה במערה הזאת. בצד המערבי של הזה יש פתח. אני מבקש, הבחור עם התיק האדום. יש כמה פתחים. לא, אני מצביע על פתח מסוים. הפתח הזה פה, אתם רואים אותו? הפתח הזה. יש לי פה במקרה מתוך ספר מערכות המסתור בשפלת יהודה. אני לא חושב שזה חריץ שהשמן הלך. בקיצור, יש לי פה מתוך ספר מערכות המסתור של קלונר וטפר, צילמתי את הדף עם מפה של המערה ומערכת המסתור. זה נגמר אחרי רגע ממש. נכנסו לשם נכון? מערכת מאוד גדולה, מגיעה למערות שהייתם שם. לא, לא. זה שם? זה לשם? הם פשוט מספירים לי כרגע, הייתי בפתח. לא, לא. תיכנס לרגע ואני... לא, לא. אם הכניסה היא פעם, איזה כיף. לא, יכול להיות שאלה. יש לך פה את האבן הזאת. כן. אבל זה גם יכול להיות. זה נגמר, זה ריש ונגמר. זה גם יותר מתאים מבחינת הצורה של ה... זה על הסבולה. זה על הסבולה, תקיינו. דבר'ה, אני הייתי פה לפני בשנות ה-90, אני באמת כבר לא זוכר באיזה פתח נכנסתי, פעם אחת בלבד. אהו, אני נכנסתי כמה. פה אין פתח. אחת אני נכנסתי, וזה זאת. אני באמת לא זוכר, אבל יש פה כל נפתח. אתה זוכר אולי איפה יש שרידים לאישון של המערה? כי זה טוענים שיש בזעק. כן, אבל זה נחפר, אני לא יודע אם היום את יכולה לראות משהו. כן, זה לא יודע להגיד... לא, כי זה באמת ייחודי לזעק, לעומת כל שאר חורבות. מה יש? שרידים לאישון של המערה. אישוב? מצאו שרידי פיח בפתח המערה. זה מה זה אומר? והם אומרים שזה השרידים של שיטת הרומא, הרומאים, הכניס עשן ל... אני לא יודע אם פה... איפה זה קיים? ככה טוענים. פה זה נגמר ממש. זה אני יודע, אני מכיר את זה. אנחנו ממשיכים, רק להזכיר פה פרט טכני, למרות שאספנו כסף, אני משתדל בטיולים לא לאסוף כסף, כי זה מסבך אותי בעניין של ביטוח. הטיול של המטיל מהטיולים עוד היא קבוצת המטלים הכי גדולה בארץ. את האבן של המפרחה פה, ולידה אבן מלבנית גדולה, שזה חלק מוצמא, המתקן של הבורק. זאת הגדולה. שוכנת פה לאורך. טוב, נמשיך. נגדרות ו...
כל מיני קירות שנראים קירות ממש את האחרונה, חדשים. עברנו על יד בית בין כמה חדרים, לא דיברנו עליו. אלה שרידים של חווה, חוות בודדים שישבה פה, חוות זעק, שבאיזשהו שלב, בגלל מלחמה עם הבירוקרטיה, הבעלים הרימו ידיים והתפנו מפה. מי שרוצה יותר פרטים, לא חסר באינטרנט. אז זהו. אנחנו נמשיך בסיור שלנו. הגענו לשטח שהזכרתי אותו קודם. היישוב מהברונזה המאוחרת ומתקופת הברזל ישב על הגבעה מולנו בצד מערב, הגבעה החשופה הזאת, מעבר לבריכת מים הזאת של מקורות. ופה על הגבעה הזאת הם קברו את מתיהם. והקברים האלה התגלו בעקבות חפירות שוד בשנות ה-50 ונחפרו בשתי נגלות. הראשון שחפר פה היה ארכיאולוג דוד אלון, איש משמר הנגב, ואחריו חפרה פה דוקטור עירית יזרסקי, שעשתה על החפירה הזאת, עשתה את הדוקטורט שלה. לי אישית יצא, היה הכבוד לטייל איתה פה לפני איזה 15 שנה, משהו כזה, ואז היה קצת יותר נקי, ונכנסנו להרבה מערות קבורה כאן, מערות קברים עם שניים, שלושה משכבים. היום לצערי הרב, בגלל הקוצים אי אפשר להיכנס. איזה ברונזה זה? מה? איזה ברונזה מאוחרת? מתי זה? יש פה ברונזה מאוחרת וברזל, ומה שהיא חפרה זה היה הכל ברזלי. ברונזה זה תקופות העבוד? מצאו משהו חוץ מעצמות? ברזל א' זה שופטים. אתה מוצא בקברים, אתה מוצא גם שברי כלים. ברזל א' שופטים, ברזל בית מלאכים. חרסים וכלי נחושת וכל מיני. היו קוברים עם מנחות, מה שהשודדים לא לקחו נשאר. אז אם השגת את השודדים, אז עוד מצאת משהו. עוד היו קוברים בלעדיים עם החפצים שלו? עם מנחות. עם משהו צריך כדי להתחיל את המעבר. שולחים אותו מצויד להלאה, לפחות צידה לדרך הראשונה עד השולחן של המיון. אחר כך ידאגו לו שם. אז זהו, אז סיר התנועה שלנו, חבר'ה, זה הטיפוס הזה, אז להכין הכנה נפשית. לא הנמוך, הגבוה. המתפתל מצד שמאלה, יותר הגלגל כזה ופחות חד. עלייה מתונה. אבל זהו, זה סיר. לכיוון האנטנה שם? מה שפונה לכיוון האנטנות האלה? וכדי להרגיע, מה שאנחנו רואים זה שיא הגובה, משם והלאה זה ירידה. תודה לך. רגע, תנו לי לחזור עוד רגע. אז הזכרתי את בית הקברות הזה. אני לפני שבועיים עשינו פה סיור הכנה, הצלחתי להיכנס, קצת לנקות, להיכנס לאחד. אנחנו לא נתעכב על זה, אבל מי שירצה בזמנו החופשי יכול לחזור לפה לנסות להיכנס, לראות דברים. בית הקברות השתרע על השלוחה הזאת שאנחנו נמצאים, על השלוחה שמאלה, על חלקה. אנחנו נלך, תסתכלו, תראו את כל הפתחים האלה של הבורות. הקברות הם משמשים אך בקבורה, או שהם משתמשים בקבורה? לא, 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 הקבורה. וכמו שאמרתי, כשישבו את הגבעה פה, את הגבעה שהיינו עליה, בית הקברות הזה היה מתחת לקרקע, בלי סימן, בלי כלום, הם בכלל לא התייחסו אליו. מי שכן התייחס זה הבדואים שהצליחו לגלות את זה והתחילו לשדוד את זה. הנה אחד שעוזר לסתום את הקברים. אנחנו ממשיכים, רבותיי. הוא מתחיל הנחל. כאן הוא עדיין רדוד מאוד, והוא מין עמק פשט, מלשון מתפשט, שהמים מתפשטים בגשם. אזור ניקוז קטן כאן עדיין, ולכן אין ערוץ כמו שצריך. אבל מזה, מהקטן לזה, גדול יהיה כמו שאמרנו. חובת זעק ממש ממולנו, אז אתם רואים את המסלול שעשינו, ויכולים כבר להתגאות בעצמכם. אנחנו טיפסנו עכשיו על רכס רוחב, שהוא שמורת טבע להב צפון. אנחנו בחלק הצפוני של כל המכלול של להב. נדבר על זה שנראה דרומה. עוד ננצל את התצפית כאן למפנה הצפוני-מזרחי. נביט שוב מעבר לעמק יבל שקצת מבצבץ פה בין הגבעות, אבל בעיקר רואים כבר את הרכס הסוגר.
רואים עכשיו את, אותה מחצבה שבגללה שואטים המסעיות כאן, היא מעבר לקו הגבול, הגבול נקרא לזה, הקו הירוק בכל אופן, שתכף נדבר עליו מילה, וזה כבר בעצם המורדות או השיפוליים המערביים של רכס הרי חברון, שמתפצל באזור הזה לשתי רצועות אורך, האחת מזרחית שעכשיו חברינו רוטר מטייל עליה, והיא הולכת מחברון לכיוון קרמל, ואיך זה נקרא היום, מצפה יתיר, איך זה נקרא? משהו עם יהודה, קירות יהודה, מצדות יהודה, כן, זה הזרוע הימנית של הרכס, ביניהם באמצע ישבו יטה וסמואה, והרכס, החלק המערבי שאותו אנחנו רואים מצד המערבי שלו, זהו רכס דהריה, שנמצאת ממש כאן מעליו, מרחק קצר מפה, משהו כמו 10 קילומטר או פחות. אתם רואים שהמסלה שם הוא הררי ממש, זה מסלה גירני של ממש, ואנחנו באמת נמצאים על כמר אנטיקלינה, מה שנקרא משמעותי גיאולוגי, שהוא חלק מחבורת יהודה, מערי יהודה, שהולכים מכאן ועד בית אל. כאן ממש מימין לנו אנחנו רואים מגדל תקשורת גדול, הוא נמצא בראש גבעה היסטורית משמעותית, גם היסטורית בת ימינו וגם קצת ארכיאולוגית, הוא שמה רס אל נקב, ראש המעלה, מלמד שהיה כאן מעלה שהוביל מזרחה לכיוון כרמל, סמואה ולמדבר יהודה, אולי לעין גדי, מהאזור עזה. מבחינה היסטורית קרובה, נתמקד על זה בהמשך, הגבעה הזאת היא חלק ממוצב טורקי גדול ששהה במקום במלחמת העולם הראשונה, וכאן בגזרה הזאת בין הרכס הזה לבינינו ולבין הצד הדרומי של הרכס הזה שאנחנו נמצאים עליו בארציקלג, כל האזור הזה עם תל חליף במרכזו היה זירת קרבות אדירה, ממש גדולה, של הבריטים בימי מלחמת העולם הראשונה, טיפה נדבר על זה בהמשך ולא כאן. מה מצחיק? חטף פיתה, טוב. וכאן אני רוצה לסיים נקודה אחת שהיא נקודה שהיום מבחינתנו כבר היסטוריה, היא כבר 50 שנה, אבל כאן ממש אנחנו נמצאים בקו המשק בין ישראל הפורמלית, המוכרת על ידי כל אומות העולם באום, למרות תוכנית החלוקה, ישראל פלוס, תוכנית החלוקה פלוס פלוס של 48, או בעצם 49, והקו הירוק שבא לסמל את הקצה שלה, הוא ממזרח לו הרי יהודה, שבאזור הזה אין כבר מעבר לקו הירוק. ואני רוצה טיפה לדבר על הקו הירוק, כי כאן במקום הזה, לא בהקשר מהו קו ירוק, כולכם יודעים, בטח הוותיקים, אלא בהקשר המקומי שלנו, כאן מתחת לרס אל נקב, בואכה סנסנה, שנמצאת ממש כאן מדרום על הגבעה הנמוכה יותר, יש שם יער, בתוכו נמצא היישוב סנסנה. אז היישוב הזה למעלה? זה היישוב אשכולות, נכון, יפה שהזכרת לי. רס אל נקב זה אשכולות בת ימינו, אשכולות היא חדשה, יחסית במונחים שלי, כי בגילי זה נשאב חדש, 82, הייתה יחזות נחל, כמו נגועות, כמו עוד יחזויות שהיו כאן, הדוריים וכדומה, שהיו חלקם בסיסי צבא וחלקם יחזויות נחל כדי להחזיק איזה עיבוי. משפט אחד, אחרי שפינו את ימית, חבל ימית, היה שהוא הרמת ראש של הישמעאלים פה באזור, אריאל שרון הוא שר הביטחון, שחודש אחר כך כבר יצא למלחמת שלום הגליל, אז כתגובה לאותו ניסיון התקוממות של הישמעאלים פה בהר חברון, הוא מקים פה שורה של מאחזים צבאיים סלש יחזיות נחל. אבל הם התחילו מיתיר. פינוי ב-2006. לא, זה ב-82. ימית זה בסדר. ימית הקמת המאחזים. צודק, בסדר. טוב, אז אני רוצה לדבר מילה על עיצוב קו הגבול כאן. כי מה שמעניין, אמרנו שאנחנו באזור שהוא צופן בתוכו הרבה אינפורמציה, למרות שהוא נראה יחסית רדום וכדומה. למשל, אפילו קו הגבול, קו הירוק נקרא לו, קו שביטת הנשק, זה השם הרשמי שלו, בין ישראל לירדן, הולך, בגדול אנחנו מכירים אותו בחוויה הקיומית שלי, בוודאי כאיש מרכז הארץ, בכיוון כללי צפון דרום, ברור, עם פיתולים וכניסה לפרוזדור ירושלים וכדומה, אבל בגדול הוא הולך מצפון לדרום. אבל פה אנחנו נמצאים בנקודת פיתול. מכאן הגבול סובב מזרחה והולך לתוך מדבר יהודה לכיוון עין גדי. זאת אומרת, יש לנו פה שוב תפנית. והתפנית הזו פירושה איזשהו ביטוי כמובן ליחסי כוחות,
לקרבות, למסע ומתן, ליחסים מדיניים. זה לא סתם שגבול פתאום מסתובב ומוסיף שטחים לישות לאומית אחת על חשבון שנייה. אבל מזה בואו נתמקד בסיבוב הזה בסיפור היסטורי אחד משמעותי לאזור הזה. אבל לפני זה נתחיל בצפון. אנחנו נמצאים בסוף מלחמת השחרור. בכלל מלחמת השחרור עברה למצב של סטנד סטיל, של כמעט בלי תזוזה, החל מההפוגה השנייה. זאת אומרת מקיץ 48 אין כמעט תזוזות צבאיות. כל הדברים הגדולים המשמעותיים, מה שהושג הושג, ומה שלא הושג כבר פחות או יותר ויתרו. רק באוקטובר עדיין יש מאמץ נוסף שעמדנו עליו בטיול מספר 2 שלנו באזור ארז, על נחל שקמה, על הרצון לפרוץ לנגב מאזור נגבה ולחבר את הנגב העברי הנצור על ידי המצרים ולחבור על זה. אבל בשאר הגזרות יש שקט והכוחות בקושי זזים. אז מה קרה באזור הזה? דווקא לקראת סוף המלחמה, בנובמבר כבר המלחמה ברובה שקטה, וכבר מתחילים גישושים של דיבורים, למשל בינינו לבין הירדנים, בגלל המלך עבדאללה שהוא אדם מאוד מיוחד ולא קנאי, יש כל הזמן דיבורים, יש בגולדה מאיר נפגשת איתו, ראובן מרחב נפגש איתו, שילוח נפגש איתו, דיבורים נונסטופ, כדי איך לסיים את המלחמה הזאת, כי לא יש את האינטרסים שלו והוא לאו דווקא מעוניין לגרש אותנו, הוא יודע שהוא לא מסוגל לזה. נתמקד בשתי גזרות, גזרה צפונית היא התפנית הבאה שהגבול, הקו הירוק, יעשה תפנית מזרחה. איפה זה יהיה? באזור? ואדי ערה ואום אל פחם. אז מג'נין, גלבוע ג'נין, בואכה מערבה לאום אל פחם והירידה לקציר ולאורך כביש 6 דרומה, כן, הקו הירוק עובר שם בשיפוליים של השומרון. למעשה, הקרבות התייצבו בצורה כזאת שאלכסנדרוני, שהיא החטיבה המרחבית באזור הזה, לא הצליחה לדחוק את הערבים בגלל עודף משימות שהיו לה, וגם זה שרוב הזמן היא הייתה דרומה יותר, לגרום לזה שיהיה לנו מבטח גיאוגרפי רחב מהים, אזור נתניה, חדרה, לכיוון השומרון. ונשאר לנו נבך מותניים צרות ביותר, מעבר למותניים שלימדו אותנו המות צרות, עוד הרבה פחות, עוד 5 קילומטר פחות מזה. ולכן בן גוריון בא ואמר, א', אני צריך כביש גישה לעמק, העמק בידינו, לעפולה, לכל היישובים. אז נוצר צורך ליצור שם מרחב תפר, פרוסדור גישה ברור, שיביא אותנו לאפשרות גישה לכל הגליל, בוודאי לעמקים. ולכן נוצרו דיבורים עם ירדן כל הזמן, תנו לנו את מה שהעיראקים יושבים פה, הם לא אנשי אזור, הם לא מתכוונים להגיע איתנו לשלום, או להפכות להסכם שביתת נשק, תעיפו אותם משם. אתם תשפיעו עליהם, תוציאו אותם, תחליפו אותם, ואנחנו נגיע איתכם לאיזושהי הבנה. תנו לנו וניתן לכם. זה לקח קצת זמן, לא אכנס לכל הפרטים. בסופו של דבר, תחת לחצים ואיומים, כולל תוכניות מגירה מאוד מפורטות של צה"ל, לכבוש את יהודה ושומרון, כן רבותיי? מי שעמד בראש העניינים האלה זה יגאל אלון, עם תוכנית מפורטת של פריצה מעמק בית שאן דרומה, ברור שללא שום התנגדות ירדנית, שאפשר לבוא מאחורה ולתפוס את הכל. וקורבנות מינימליים. והמלך עבדאללה יודע את כל הדברים האלה. אפילו יש גם גורמים מסוימים מאיתנו שמספרים לו מה הולך להיות. ואז הוא בא ואומר, אני מוכן להיכנע. אבל אני גם ערבי, אני יושב בתוך ערבים, ואכן זה היה גורלו בסוף, רצחו אותו, נכון? בהר הבית. ואני חרד לעצמי, אני צריך שזה ייראה שאני לא ויתרתי על קרקע ערבית למען הישות הציונית. אנחנו צריכים לעשות משהו שזה ייראה שאני תחת מנופי לחץ נכנעתי ונתתי משהו וגם קיבלתי משהו, הצלתי קרקע וואקף, ערבי, מוסלמי. ואז בא הפתרון, הראש של בן גוריון. הוא מורה, כאן באזור מתחלפות חטיבות, בסוף אוקטובר, באזור שהיינו צפונה יותר, המציאה בית גוברין, יושבת חטיבה 8, נכון, וגדוד הקומנדו עם אנשי לחי שיושבים פעם, והטבח שהם עשו פה וכל הדברים שסיפרנו בעבר, ואחר כך הם מוציאים אותם מפה, כל הזמן החליפו כוחות לרעננות והכניסו במקומה, הם עוד לפניהם תקופה מסוימת גם גבעתי נמצאת פה, אבל הם לא מגיע למשמעות חוץ מלכבוש את תל בית מרסים פה ולאחר מכן היא נסוגה, ואת אל בורג' שכל היישובים נמצאים פה למרגלות הערים ממש כמו 8 קילומטר מפה בערך, אפילו פחות. אבל זה לא מתייצב העניין, גבעתי יוצאת, אמרתי, חטיבה 8 נכנסת, מופנית בסוף למאמץ העיקרי בנגב ותרוץ דרומה לניצנה ולסיני, והיא תצא מפה. ואז מביאים את אלכסנדרוני, שלא פתרו את הבעיות במשולש הגדול, ומחכים ומחכים, ואנחנו עוברים כבר את 48, ויש כבר שיחות משמעותיות עם הירדנים, כמו שאמרתי,
ובמרץ 49, כמו אילת, בתוך מבצע עובדה, במבצע קטן מקומי, אלכסנדרוני מקבל את פקודה לטפס פה על הגבעות ולכבוש אותם, והיא כובשת עד פעתי דהריה, בבליץ, במהירות, בלי קורבנות, בלי כלום. ועכשיו בא התרגיל המדיני. אחרי שהיא כובשת את זה, מי שיפתח את אטלס קרתא, מלחמת השחרור, ימצא את המפה עם סימון שנקניק ברוחב של כמה קילומטרים שרץ פה בפעתי חצי גובה ההר והמורדות עד הסיבוב, ובתוך הסיבוב, ועד מתחת לסנסנה. ומה כתוב שם? לא שטח הפקר כמו שאתם צפים ולא, אלא שטח שצהל מסר לירדן. זה השטח שבעצם בגוריון ראה בעיני רוחו ישרת את המטרה שיהיה לו איזשהו מלכוח לתת לאבדלה ולהסביע את רעבונו ולקבל נתח הרבה יותר משמעותי ואסטרטגי למדינת ישראל. ואכן זה מה שקרה. אבדאללה קיבל את השטח הזה כאן, גירש את העיראקים מהצפון, העיראקים נסוגו, ירדנים נכנסו לזמן קצר, ואחר כך נסוגו ונתנו לצהל רצועה ברוחב של 5-7 קילומטר מג'נין, בקעת ג'נין צפונה לכיוון אפולה, ולאחר מכן לאורך כל ואדי ערה כולל אום אל פחם. לכן בעוד כל הרעיונות אום אל פחם, אתם רוצים תעברו לשומרון, אתם לא בדיוק שלנו. אז עובר לשם, עובר דרך בקה וכדומה, עד כפר קסם. כל המשולש הקטן, שהוא עינר קטן, זה 20,000 תושבים אז, ערבים, עוברים למדינת ישראל, ואנחנו נותנים להם פה את הרצועה הזאת, שעליה אחר כך יושבת אשכולות. ממש כאן זה, היא בתוך החגורה הזאת. חלקה היא מעבר לקו הירוק, וחלקה היא בתוך הנקניק הזה, שהוא משהו גבולי. מבחינת קו ירוק. זהו, זה מה שרציתי לספר פה, ואנחנו נמשיך. אפשר להשלים עוד משפט אחד? שיבה יותר, אני אגנור. רובי הסביר את הרעיון של חילופי השטחים, אבל הוא הזכיר עוד לפני כן שפה הגבול בעצם עולה צפונה עד לאזור עין גדי. נשאלת השאלה, ממשיך מזרחה ועולה צפונה, בסוף מתחבר לים מצפון לעין גדי, ונשאלת השאלה, עם כל הכבוד, עין גדי לא היה קיים אז. קיבוץ לא היה, לא עלה עדיין. זאת אומרת, איזה אינטרס היה לנו להיות שם, או האם הייתה בכלל נוכחות ישראלית בעין גדי? אינטרס ארכיאולוגי. אינטרס ארכיאולוגי זה יפה, זה לא אינטרס צבאי. חשבו מחצבים בטח. מחצבים עדיין לא, זה יחשבו בהמשך, אבל הרעיונות יפים. התשובה... מה? בעין גדי יש מים? זה נכון, אבל יש מים בארץ ישראל הרבה הרבה יותר והרבה יותר קרובים. היום מנצלים את המים בעין גדי לרעה, זה מסיפור אחר, זה מעט מים. זה לא מקור מים. בוא תיכנס לזה. בוא ניתן את התשובה. כמו שאמרת, במרץ 49, במקביל למבצע העובדה, מגיע, או לקראת ההכנות למבצע העובדה, מגיע הארכיאולוג שמריה גוטמן ליגאל אלון ואומר לו, אנחנו הולכים לסיים את המלחמה ועין גדי, שהיא מקום היסטורי ויותר גרוע מכך, מצדה, שהיא מקור מאוד היסטורי ששמריה גוטמן חפר אותו, או לפחות מיפה אותו לפני כן, לא נמצאים בידינו, אי אפשר להסכים לדבר הזה. ואז יגאל אלון אומר לו, בסדר, אבל הנימוקים שהעלית עד עכשיו אפילו לא מים או ארכיאולוגיה, אני לא יכול להביא אותם למטכ"ל או לקבינט או לאשר. אומר לו גוטמן, אין בעיה, אתם יורדים למבצע לכיוון אילת, אתה לימדת אותנו מבחינה צבאית, צריך דבר ראשון לאבטח את האגף ואת העורף. תן לי כוח ואני אאבטח לך את העורף של הכוח שיורד בערבה למבצע אילת, לכיוון אילת. נתן לו יגאל אלון פלוגה, חצי פלוגה של אלכסנדרוני, בהתחלה גוטמן הקים את האף, כי כמו שאמרת, אלכסנדרוני לא היו מאוד מוצלחים, אבל נתן לו חצי פלוגה, הם ירדו לסדום, שהייתה בשטחנו, שטו בלילה בסירות, בדוברות של מפעל האשלג, לחוף עין גדי, נחתו שם במהלך הלילה, ובעצם לא כבשו, אלא התיישבו במקום. בבוקר כשהגיעו הבדואים המקומיים, התברר שהמקום הפך להיות מאחז ישראלי, ובעצם כל רצועת החוף עד עין גדי, ולכן גם כולל מצדה, נמצאת בשטחנו והגבול היה צריך להתיישר לשם.
תודה רבה לרון. מילה לסיכום ויוצאים, מה שלא אמרתי לכם, דרך היהודים זה שאנחנו מסרנו אפילו נקניק קרקע קטן שכזה לא היה לרצון לחלק משרי הממשלה, בוודאי לא מעטים מהם, ובן גוריון עמד באש צולבת, מה פתאום נתת לעבדל האדמה? ואז הוא כתוב בפרוטוקולים, וזה מופיע בספר של בני מוריס, שבן גוריון אמר, אתם לא מבינים שום דבר, את הקרקע הרווחנו בלי לתת בעצם שום דבר, והוא התכוון לזה שקיבלנו נתח יפה באזור ועדי ערה, עד כפר קסם, עד פתח תקווה, כן? זה לא רצועה קטנה, זה לא רק אום אל-פחם, ממול כפר קסם, קלקיליה וצפונה, ובעצם נתנו משהו שלא התכוונתי כבר בעצם שיש שלנו, ולכן לא קיבלנו בחינם למעשה קרקע טובה שיהיה לנו משמעות, יהיה לנו פסי ברזל שם, יהיה לנו כביש, ויהיה מה לעשות. טוב, נזוז.